אני ראיתי כמה הם הלכו, יותר מדי מהם לא חזרו. חברים נפרדו, בתים נשברו, דמעות של משפחות נשפכו, ניצנים של אנשים דברים שלא יפרחו. התקווה בראשנו, אהבה בנפשנו, החלום ברוחנו, אז לעד נמשיך בדרכנו. נעלמה להדממה, שוב קולות המלחמה, עוד חייל חוזר עטוף במה בדגל המדינה. דם ודמעה נדפקים באדמה, עוד אמא המומה נשארה לה רק תמונה. התקווה בלב נועל, עם חזק לא נתקפל, כי לא נולד הבן זונה שיעצור את ישראל. תן לי את התקווה לקבל מה שאין, את הכוח לשנות מה שכן. בואו נמשיך